בסדר? אוף, אוף, ברח לי. אהלן, אני גיטית, אימא לתמר ואיתן. אני 11 שנים בענף התיירות, מתוכם את השבע שנים האחרונות מבלה בחברה הגיאוגרפית. טיול בתפירה אישית... לא, רגע, עוד פעם? פעם. יאללה. טיול בתפירה אישית מבחינתי הוא להקשיב. לשמוע את המטייל, לשמוע מה הוא רוצה, מה החלומות שלו, מה הפנטזיות שלו. לקחת את כל הכלים, הניסיון והידע שיש לי, וביחד איתו לבנות את הטיול הכי חלומי שהוא יכול לחלום עליו. נדוש? מה? תגיד. היתרון בטיול בתפירה אישית זה שיש לך את האפשרות להחליט מתי לנסוע, עם מי לטייל, איך לטייל, שים להתפנפן בלוג'ים הכי טובים שיש לאפריקה, או לישון באוהלי שטח, כי זאת החוויה שלך וזה מה שאתה מחפש. אחת הדוגמאות האחרונות שאני זוכרת זה דווקא למשפחה שטיילה הרבה פעמים באפריקה והפעם החליטה שהיא באה לזמן קצר והיא רוצה למקד את הטיול שלה. אז מה שעשינו זה לקחנו מטוסים פרטיים שהקפיצו אותם משמורה לשמורה ונתנו להם כמה שיותר זמן בספארי. מה? זה דווקא זה יצא לי טוב. לפני כמה שנים פנה אליי מטייל שרצה להפתיע את בת הזוג שלו ולהציע לה נישואים בזנזיבר. הכנו להם ארוחת ערב רומנטית בחוף פרטי עם שביל שמלא נרות ופרחים, והיא אמרה כן. אפריקה כולה היא יבשת נהדרת להגשמת חלומות. אחד היעדים היותר יפים זו אוגנדה. לטפס ביערות הגשם ולפגוש את גורילות ההרים ככה מולך בלייב זה אדרנלין מטורף.